איך מתכוננים, נכון, לוועדה פסיכיאטרית על פוסט-טראומה? ועדה כזאת היא נמשכת 20 דקות, 30 דקות, וכמובן שלא תצליחו לספר את כל הקשיים שלכם לוועדה הזאת, ולכן זה בסדר שיצאו קצת מאוכזבים שלא סיפרתם הכל, כי זה לא באמת מה שמשנה לוועדה. הוועדה צריכה להבין את השלבים ואת הפגיעה התפקודית שלכם, והיא לא צריכה לשמוע הכל. אם יש לכם מסמכים נפשיים אותנטיים, שמסבירים את המצב שלכם, את התרופות שלכם, את האשפוזים שלכם, זה יכול להיות מעולה בשביל הוועדה. דבר נוסף, תהיו אמיתיים, תורידו את האגו בפני הוועדה, תנסו להעביר להם באמת את הקושי שלכם, כדי שהם באמת ידרשמו מהמצב שלכם, כדי שתקבלו אחוז נכות גבוה. ולכן, תגיעו אותנטיים, תספרו את הדברים שלכם כמו שצריך, רק ככה תקבלו את מירב אחוזי הנכות. לא קיבלתם את מירב אחוזי הנכות, תגישו ערעור לוועדה העליונה. תשמרו איתי על קשר.